אנחנו נמצאים בסימן ש"ז, סימן מאוד חשוב. אנחנו נמצאים בסעיף ג' וסעיף ד', נראה היום, אם נספיק, נראה גם את סעיף ה'. אני רוצה לפתוח בסיפור. סיפור אמיתי, התלבטות שהייתה לי כרב. אתם יודעים שברמת הגולן מגדלים מעבר לפירות וירקות וגידולי שדה, מגדלים גם פרחים. הפרחים זה גידול שצריך לקטוף אותו בדיוק בזמן, כי פרח שהוא מגיע, אין לו מחיר בארץ, לא מוכרים אותו בארץ, לא משווקים אותו בארץ, צריך לשווק אותו להולנד. בהולנד יש מה שנקרא שוק פרחים, והפרחים מגיעים לשם, ככל שהפרח יגיע במצב יותר טוב, אז המחיר עליו יהיה בהתאם. וצריך לקטוף את הפרחים בזמן, לשים ולארוז אותם בזמן, ולשווק אותם כמה שיותר מהר, להביא אותם לשוק בהולנד. שם באים סוחרים, מה קורה בשוק שם? יש שם כזה הרמפה, הפרחים עוברים בתוך, והסוחרים בוחרים להם את הפרחים. סוחרים קונים את הפרחים, אחרי שהם עוברים מחיר, יש כזה שוק מסע ומתן כזה, ואז הפרחים נוסעים, סוחר שזכה בפרחים, הולך אחורה ומקבל את הפרחים, כמובן תמורת כסף. זה המצב. עכשיו, יש שנים, כמעט כל שנה, יש לנו בעיה ששוק הפרחים יוצא באחד מהחגים. ברגע ששוק הפרחים יוצא באחד מהחגים, אז זה בעיה. איך אני יכול לשווק את הפרחים? הפרחים שייכים ליהודי, שייכים למושב יונתן, שייכים למושב אבני איתן, לאנשים שמגדלים שם. איך מותר לי למכור את הפרחים? זה בעצם שאלה שאני מציג, ואנחנו נראה מיד את ההתייחסות בהלכה לשאלה הזאת. אז תסתכלו בסעיף ג', סעיף ג', הסעיף עוסק בנתינת כסף לגוי שיעשה מסחר בשבת. כלומר, אתה נותן לו כסף, אתה אומר לו, קח את הכסף, תעשה איתו מסחר. אומר השולחן ערוך, אסור ליתן לאינו יהודי מעות בערב שבת, לקנות לו בשבת. זה דברי הראש, ככה פוסק השולחן ערוך. אבל יכול לומר לו, קנה לעצמך, ואם מצטרך, אקנה ממך לאחר שבת. זאת אומרת, אתה יכול להגיד לו בצורה מפורשת, תקנה לעצמך, ואם אני ארצה, אני אקנה ממך. כן, זה ההמשך של ההלכה, זה דברי המרדכי. כלומר, הרישה של ההלכה זה הראש, ככה פוסק השולחן ערוך, שאסור לומר לו לקנות, כי הוא שליח שלך. אסור לשלוח גוי, בעצם להיות שליח שלך, לקנות לך בשבת. אבל מה כן, אתה יכול שהגוי יקנה בשביל עצמו, ואתה תקנה ממנו, ככה אומר המרדכי. עכשיו, הדבר הזה, המשנה ברורה מהיר, שאסור לך לתת לו כסף, גם מתחילת השבוע. גם מתחילת השבוע, אסור לך לתת לו כסף, לא דווקא בערב שבת. אמנם השולחן ערוך אומר, אסור לתת בערב שבת, אבל זה לא דווקא בערב שבת. אם אתה נותן לו בתחילת השבוע, ואתה אומר לו, תקנה ותמכור בשבת, זה אסור. זה לא משנה מתי אתה נותן לו את הכסף. מה שחשוב, זה מתי הוא עושה את הפעולה. מה שכן, אם אתה לא אומר לו יום, אתה נותן לו כסף, ואתה אומר לו, תתעסק בכסף, תקנה, תמכור, תעשה מה שאתה רוצה, ואתה לא מייחד לו יום, אומר המשנה ברורה, שאם אתה לא מייחד לו יום, אז ממילא הדבר הזה הוא מותר. למשל, זה הרבה פעמים קורה, שאדם יש לו כספים, והוא נותן את זה לאיזשהו תיק השקעות כזה, שמנהל אותו באיזשהו גוי, והגוי מוכר, קונה, הוא לא אומר לו דווקא בשבת, וכל שבת זה כיום אחד מימות השבוע. אז כיוון שאתה לא קובע לו פעולה לעשות דווקא בשבת, ממילא הדבר הזה הוא מותר. כן, עכשיו סעיף ד' אז עוסק שאני נותן לכסף או סחורה לגוי שיעשה מסחר בשבת. כלומר, בסעיף ג' מדובר, נשאלה נותן כסף, ואומר לו, תקנה דברים בשבת, ופה הכוונה היא שנותן לו סחורה. תראו את השולחן ערוך. השולחן ערוך אומר, מותר לתת לאינו יהודי מעות בערב שבת, לקנות לו, בלבד שלא יאמר לו, קנה בשבת. כלומר, אני נותן לך כסף, תעשה, תקנה, תמכור, אבל אם אני לא מייחד לו זמן לשבת, מותר. אומר הרמ"א, וכן מותר לתת לו בגדים למכור, ובלבד שלא יאמר לו, תמכור בשבת. כל זה טוב מאוד, שהוא לא אומר לו למכור בשבת, אומר המשנה ברורה, אבל אם יש יום שוק, המשנה ברורה אומר את זה בשם התז, אם יש יום שוק, המשנה ברורה, תסתכלו, שהוא אומר, אם בסעיף קטן תדבר, ואם יום השוק שם בשבת,
ובאותו מקום אינו מצאו לקנות כי אם ביום הדשוקה, כמו שרגילים בעיירות קטנות, הבלה כמזכיר לו יום שבת בפירוש, בין שמבקשו לקנות עבורו, או שנותן לו למכור, ואפילו בתחילת השבוע אסור. ובמקום שמצוי קצת גם בשאר הימים, אין איסור אלא אם כן מזכיר בפירוש שבת. וכן אם אמר לו הישראל, ראה שאני צריך ללכת לדרכי במוצאי שבת, הבלה כמזכיר לו ששבת. כלומר, אם אתה נותן לגוי סחורה, ואתה אומר לו, תמכור את הסחורה הזאת, ויש, והיום השוק זה בשבת, אז זה בעצם במילים אחרות, אתה אומר לו, תמכור בשבת. אף פעם שלא הזכרת לו שבת, אבל זה המציאות, הוא לא יכול למכור את זה ביום אחר. ונחזור לשאלה שלנו. אז אם יום השוק של הפרחים יוצא ביום חג או בשבת, ואתה, יש לך שם, בשוק הפרחים יש נציג, לכל וגדל, יש נציג, גוי אחד שם, יש גוי, שאתה, הוא מייצג אותך, הוא מקבל אחוזים מסוימים. הרי לא כל חקלאי שמגדל פרחים, הוא הולך עם הפרחים שלו להולנד ושם הוא מוכר. אלא, יש אחד נציג שם שהוא הנציג שלך, הפרחים שלך מגיעים אליו, הוא השליח שלך, והוא מוכר את הפרחים שלך ביום השוק שם. יש יום אחד בשבוע, והיום הזה הוא בחג או בשבת. אז מה עושים? בעיה אמיתית. הבעיה הזאת קיימת כמעט בכל חג. עכשיו, אם זה למשל פירות, פירות זה פחות בעייתי. כי פירות, זה, אין את הבורסה הזאת, זה לא בורסה של פרחים כמו שיש בפירות. פירות אתה יכול לייצא, אתה מייצא בדרך כלל איזשהו סיטונאי, והשוק של הפירות הוא כל יום, הוא כל יום מתנהל. הוא לא יום ספציפית בשבוע. כל יום אתה, כמו שיש היום שוק סיטונאי פה במדינה, בכמה מקומות, חקלאי כותף את הפירות, מביא אותם לשם, יש שם קניינים, קונים, אז גם מגיעים פירות מייבוא ומייצאים פירות ומוכרים פירות, זה כל יום מתנהל. אז אם יש יום חג, אתה יכול את הפרי למכור יום אחר. לא רק זה, פרי גם יש לו עמידות. אז גם יום אחד, אתה שם אותו בקירור, לא קרה כלום. הנזק הוא לא כל כך גדול. כמו שאמרתי לכם, בפרחים חייבים למכור באותו יום. אז באמת זו שאלה גדולה, כמו שאמרתי לכם, אני נשאל את השאלה הזאת כמעט כל חג, בקיץ. בחורף זה פחות, אין פרחים פה חורף, אבל בקיץ זה בעיה גם בפסח וגם בשבועות וגם קצת בסוכות, שאלת הפרחים עולה. באמת הפתרון שאני מציע לחקלאים זה למכור את הפירות, את הפרחים בצורה אמיתית לאיזשהו סוחר בארץ, סוחר שאינו יהודי. והסוחר, הוא, למה הוא עושה את זה? אתה יכול להסביר לו גם למה לעשות את זה. אתה אומר לו שאתה לא יכול למכור. הוא מייצא את הפרחים. ולא משנה שהוא מייצא את זה על בעסק שלך, אבל הוא, הפירות, הפרחים הם שלו, והוא גם מרוויח מזה. לא שהוא סתם לוקח את הפרחים שלך, מוכר אותם שם ומרוויח את הכסף או לא עשה כלום. הגוי הזה מרוויח מזה. אתה בדרך כלל על כל פרח היית יכול להרוויח חצי שקל, תרוויח עכשיו 30 אגורות, 20 אגורות מרוויח הגוי שקנה ממך את הפרחים בערב החג. בלי זה יש לנו בעיה גדולה מאוד בגלל ההלכה הזאת, שאם אנחנו נייצא את הפרחים באופן רגיל, הפרחים שלנו, הם נמכרים, הגוי שם בהולנד מוכר את הפרחים שלנו, אנחנו מרוויחים את זה, ובעצם הוא מוכר בשבת, כי יום השוק הוא בשבת. נמשיך הלאה בסעיף ה. סעיף ה עוסק באמירה לנוכרי במקום איסור דרבנן. זה סעיף מאוד מאוד, צריך ללמוד אותו מאוד מאוד בעיון, אני לא יודע אם להתייחס לכל הדברים של הסעיף הזה היום, אבל אני רק אסביר את ההתחלה, כי יש לזה הרבה הרבה מורכביות. אמרנו וראינו שכל איסור שאסור ליהודי לעשות בשבת, אסור לומר לגוי. זה הכלל. הרבה אנשים לא יודעים את הכלל הזה, ציינתי, אבל האמת בהלכה היא כזאת. כל דבר שאסור ליהודי לעשות, אסור לומר לגוי שיעשה. אבל אם יש איסור דרבנן, ואמירה לגוי בעצמה היא גם כן איסור דרבנן, אז לכאורה יש פה תרי דרבנן, שתי דרבנן, גם עצם האיסור הוא דרבנן, וגם האמירה לגוי דרבנן. ואז השאלה היא האם כיוון שיש פה תרי דרבנן, ממילא הדבר הזה הוא מותר. באמת, הפוסקים התייחסו לשאלה הזאת, וראינו הרבה התייחסויות לכולה, במקרה שיש פה באמת את האיסור דרבנן. למשל, הרמב״ם אומר, שבמקום חולי, או במקום מצווה, או אפילו צורך גדול,
מותר לומר לגוי שיעשה איסור דה רבנן. אז במקום חולי, זה לא חידוש כל כך גדול. במקום חולי מותר להגיד לגוי גם איסור דה אורייתא, תלוי איזה חולי. אז כנראה שמה שהרמב"ם אומר חולי, אפילו קצת חולי. או מקום מצווה, או צורך גדול. יש צורך גדול, מותר להגיד לגוי שיעשה איסור דה רבנן. המקור של הרמב״ם זה באמת באיסור מילה. לומדים את זה מאיסור מילה בשבת, ששם כתוב שאם נשפחו המים או צריכים להביא את הילד במקום של רשות הרבים, מותר להגיד לגוי. הרב המגיד חולק על הרמב״ם, והוא אומר שלא, דווקא באמת באיסור מילה התירו לגוי, איסורי דה רבנן, כי איסור מילה הוא איסור יותר קל מאיסורים אחרים, כי הרי שבת ניתנה להידחות אצל מילה. עובדה שאנחנו מלאים בשבת. אבל בשאר איסורים אסור, רק במקום חולי גמור. חולי גמור, כמו שאמרנו, מותר אפילו איסור דאורייתא. אז אם כך, הקביעה הזאת של הרמב״ם, שהתיר אמירה לגוי באיסור דרבנן, אפילו במקום חולי או במקום צורך גדול, חולקים עליו הפוסקים. ויש לנו עוד פוסקים, למשל בעל האיתור. בעל האיתור הוא מאוד מאוד מקל בזה. בעל האיתור אומר שאפילו איסור דאורייתא, יש מקרים שמותר, אם זה לצורך מצווה או צורך גדול. בעל האיתור הוא מאוד מאוד מקל, אבל לא מקבלים אותו להלכה, אבל מביאים אותו כסניף להלכה, כמו שאנחנו נראה בהמשך. אז אם כך, נחזור לשאלה, האם מותר להגיד לגוי לעשות מלאכה באיסור דה רבנן? איך פוסק השולחן ערוך בסעיף A? דבר שאינו מלאכה, ואינו אסור לעשותו בשבת, אלא משום שבות, מותר לישראל לומר לאינו יהודי לעשותו בשבת. והוא שיהיה שם מקצת חולי, או שיהיה צריך הדבר צורך הרבה מפני מצווה, כיצד? אומר לישראל אינו יהודי, לעלות באילן, להביא שופר, לתקוע תקיעת מצווה, או להביא מים לחצר שלא ירבו, לרחוץ בו המצטער, ויש עשרים. הוא מביא גם מתירים, ויש עשרים, והמשנה ברורה בסעיף קטן כף ג' אומר, ויש עשרים דסבירה לי דווקא במילה שרי, כן, ובסוף איך פוסק? אומר ואין בלבוש ובלרבד הלכה כדעה הראשונה. אז הפוסקים שהבאתי לכם, השולחן ערוך מזכיר אותם, זה הרמב״ם והרב המגיד, הרמב״ם שמתיר, וזה הדעה הראשונה בשולחן ערוך, הרב המגיד, זה היש עושרים, הדעה השנייה בשולחן ערוך, והמשנה ברורה פסק, אפשר לפסוק כדעה הראשונה. אבל הדבר הזה הוא לא כל כך פשוט. למשל, אם אתם יודעים, אדם צריך לעשות איזה איסור בשבת. למשל, הוא צריך לכתוב. אז מה אומרים לו? אומרים לו, תכתוב בשינוי. למה תכתוב בשינוי? כתיבה רגילה זה איסור דאורייתא. אם תכתוב בשינוי, זה איסור דרבנן. אז אם אתה כבר צריך לכתוב, תכתוב בשינוי. תריד את רמת האיסור מאיסור דאורייתא לאיסור דרבנן. מה נגיד לגבי אמירה לגוי? לכאורה נגיד, אני צריך שגוי יעשה בשבילי משהו. נגיד, הליק את האור. אז להגיד לגוי להדליק את האור, זה איסור דרבנן. אם הוא ידליק את האור, אז זה אסור, נכון? אמרנו איסור באיסור דאורייתא, כן, הדקת האור, אם אנחנו מגדירים הדקת האור כאיסור דאורייתא, אסור אמירה לגוי באיסור דאורייתא. אמרנו שמה שמותר באיסור אמירה לגוי, רק באיסור דרבנן במקום צורך. אני עכשיו יש לי צורך, אני רוצה ללמוד תורה. אני רוצה ללמוד תורה ויש חושך. אז מותר להגיד לגוי להדליק את האור? אמרנו, לא, אסור. למה? הדקת האור איסור דאורייתא, אמירה לגוי איסור דרבנן, ואסור אמירה לגוי איסור דרבנן באיסור דאורייתא. אבל מה יהיה הדין אם אנחנו נגיד לגוי להדליק בשינוי? להדליק בשינוי. אז אם אנחנו מדליקים בשינוי, אז כמה יש, כמה, מה זה הופך את זה לתרי דרבנן? למה? עצם אמירה לגוי דרבנן, ועשיית מלאכה בשינוי, זה גם דרבנן. אז זה יהיה מותר או אסור? דבר מחר.